פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו את השיעור הזה נקדיש לעילוי נשמת יעקב בן זכי עליו השלום, שהיה משכים ומעריב לבתי כנסיות. ברוך השם שאנחנו בגן עדן. אנחנו שבת בעזרת השם יתברך, גם נקרא פרשת פנחס, אבל זאת הזדמנות השבת לדבר על רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, שהשבוע הזה ההילולה שלו, וחי פה בירושלים עיר הקודש לפני 275 שנה, שנת תף קוף ג', תף קוף ג', עשו חשבון, אנחנו תף שין עין וב, אז מה? 273 שנה. למה כל כך מעריכים אותו וכל כך חשיבותו גדולה? האמת היא שמה שנאמר היום זה ממש טיפה מן הים, אבל פטור בלא כלום אי אפשר. אז רק נזכיר את הדבר שמתחיל, כותב אותו האריז"ל, כי בכל דור ודור בא לעולם ניצוץ מהמשיח ברצון האל. כל דור יש ניצוץ משיח. אם הדור זכאי, אז זוכה, ואם לאו, הוא מת או הורגים אותו על קדושת השם, כאשר עירה לרבי עקיבא, בזמן בן כוזיבה. אבל מוכרח שבכל דור ודור הוא בא, או לגאול את ישראל אם הם ראויים, זה מה שעושה אותו צדיק שיש בו ניצוץ נשמת משיח, או לזכות את הדור, או למדם תורה כשהדור הולך בחושך. כך כותב האריז"ל. במקום אחר הוא כותב, בשם הרב, הכוונה הארי הקדוש, אותו דבר, אם נזכה יגאלנו, ולהאיר לעולם אם יהיו צדיקים בתורתו, שלא יעבד העולם, או להחזיר אותו הדור שהוא בתשובה, ולקיים הברית, ולסבול יסורים על אבון הדור, ובחבורתו ירפא להם. כך כותב הארי בשני מקומות בספר הליקוטים, כך מביא רבי חיים ויטל בשמו, וזה דבר מדהים להבין את הדבר הזה שיש בכל דור ניצוץ משיח. מי זה בכל דור ניצוץ משיח? אנחנו לא יודעים לומר. אבל על רבי חיים בן עטר היה עדות מאדם שלא הכיר אותו, הבעל שם טוב, שהוא אמר עליו שהוא ניצוץ רוחו של משיח, מהצילות משהו, אומר, והעיד על עצמו הבעל שם טוב, שהוא נפש משיח, ואם, הוא אמר, אם אנחנו נזכה להיפגש, נוכל בחיבור שבינינו להגיע למדרגה הרבה יותר גבוהה, שזה נשמת משיח, ושזה גילוי הרבה יותר משמעותי וחשוב. אבל ראו מן דקם הסעיד אלה, בעל שם טוב. רק לומר את השם שלו. זה אדם חיל ורדאי וחזנו. והוא לא הכיר אותו. הוא חי באירופה, והוא חי במרוקו, אחר כך עלה לארץ ישראל. לא הכיר אותו. מה שראה, רק את הספרים שלו, את התורה שלו. וכמובן, בגודל קדושתו, גם משיג השגות מעל ומעבר. והוא שלח את התלמידים שלו, את גרשון מקיטוב, שיפגוש אותו. ויראה ויתבונן מי זה האדם הזה? שהוא כל כך מדרגה שהוא עיד עליו שהוא יותר ממנו. רוח זה יותר מנפש, כן? הוא אומר, הוא רוחו של משיח, אני רק נפש דה משיח. כן? וכמו שאתם רואים, שני האנשים האלה, מה הם עשו? תראו, נחזור ויקרא מה כותב האריז"ל. אם הדור זכאי, הוא גואל אותו. ואם הדור לא זכאי, אז הוא מחזיר את הדור בתשובה, מקיים את הברית, סובל יסורים בשביל הדור. כך הוא כותב, דברים ממש מבהילים, וזה דברים שאנחנו אולי נלמד היום, ננסה להבין למה אמרו על רבי חיים בן עטר את המדרגה הכל כך גדולה הזאת. אז צריך קודם כל לזכור, אמרנו הוא נולד אולי במרוקו, אבל הוא היה ממגורשי ספרד. ובגלות במרוקו, בין הערבים, יש חושבים ומספרים כמה נפלא היה ביניהם. אז אני אקרא לכם את לשונו. הוא כותב שהגלות שם יותר קשה מגלות מצרים.
ואין גלות ישמעאלים, אשרי משלא רעם משעבדים וממררים חיי ישראל. אומר, המצרים נתנו לנו לאכול, נתנו לנו תבן, ואלה לא די שלא יתנו שכר, אלא עוד שואלים ממנו מדוד ואבי, כל היום תביא, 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 כל היום רק רוצים כסף שלנו, כל היום. ועוד אדם נגזל במה שיש לו, והם תובעים ממנו גם מה שאין לו. וכוס זה ישקו עד שימות. זאת אומרת, היו עושקים את היהודים, גוזלים את רכושם, גם כשכבר לא היה, היו לא מביא, הורגים אותו. עד כדי כך הוא כותב, יותר גרוע. ובמיוחד היו עושים צרות לצדיקים. די אם נזכיר את הסיפור שהיה עם רבי דוד אבו חצירה, השם מקום דמו, שלקחו אותו וקשרו אותו לתותח וירו בו פגז, הרגו אותו דרך באמצעות פגז, איזה רשעות, כאילו לרסק, ממש, זה דאש. דאש זה לא מהיום, כן? דאש זה מאז, יש סיפורים נוראים מה שהם היו עושים ליהודים. עכשיו, זה לא רק הצרה הגדולה היחידה שהייתה להם. היה להם הרבה צרות, היה שם מגפות בלי סוף, היה מכות הרבה. יש סיפור עם מכות הרבה, סיפור מבהיל על אור החיים הקדוש. אנשים שם היו רגילים, משעה שיש רעב, הרבה אוכל את כל התבועה, אין כלום. מה יאכלו? היו אוכלים את הרבה בעצמו. והוא בא ואמר, מה בני אדם, באת שקצו, מה אתם אוכלים את הרבה? פסק להם לא לאכול הרבה. והיה על זה ויכוח, אמרו לו כן, אמרו לו לא, יש חגבים טהורים, יש חגבים לא טהורים. אבל לגודל קדושתו, קיבלו את הפסק שלו. ומיום שקיבלו את הפסק שלו, הוא כותב בעצמו. למעלה מ-20 שנה, כשהוא כותב, הוא אומר, 20 שנה עבר מאז ולא באה מכת הרבה למרוקו. ממש בחינת צדיק גוזר והשם מקיים. וזה כל העם ראו. כי כשהוא פסק, אמרו לו, אתה מחמיר, יש לך כל מיני פסקים, הנה רבנים אחרים מקלים. אבל הוא אמר, ויהי, ידעו שהוא קדוש עליון. קדוש מרחם. וברגע שזה קרה, ברגע שהם, ממש כתוב שזה כתוב, זה כתוב בחז"ל שהשם נותן מכות לפי היכולת של, ברגע שאדם יסבול, ברגע שאדם עושה כולה ואומר, אני טוב, אתיר לאכול את החגבים. אבל לא על זה באתי לספר. באתי לספר, אחרי שהוא כותב כמה צרות עברו עליו, אז הוא כותב, ואיר השם עיני שכלי. למה השם כל כך מביא צרות על עם ישראל? גם על אבותיו וגירוש מספרד. שגזלו ושדדו אותם וכל האינקוויזיציה. שהמשיכה עוד בדורו של אור החיים הקדוש. זאת אומרת, הם היו במרוקו, מטענים תחת המוסלמים, ויהודים שהיו בספרד מטענים תחת הנוצרים. הוא אומר, למה כל כך סובלים? מה, השם רחמיו על כל מעשיו, למה אנחנו סובלים כל כך? ואיר השם עיני שכלי, אין זה אלא לקום ולעלות אל מקום מחשבתי בו הוא מקום השכינה, עיר הרמה, עיר החביבה על אלוהי עולם וממפלות עולם לא מתחתון. אומר, כל הצרות שאנחנו סובלים, למה הם? כי אנחנו לא עולים לארץ ישראל. זה המקום אשר בחר השם. מה אנחנו עושים בגלות? כך הוא כותב, אור החיים, על הדבר הזה, והוא קם ועשה מעשה. עכשיו תבינו מה זה, לקום לעשות מעשה, זה לא כמו היום אתה עולה למטוס, מגיע. הוא אומר, ועזרתי כגבר חלצי, סיכנתי בעצמי סכנות גדולות, דרך מדבר באתי בו, עד כי הביאני השם פה עיר ליבונו, יגן עלי אלוקים, לעלות דרך כאן לארץ חפצתי. שתבינו, ממרוקו, הוא הלך ברגל, דרך המדבר, שודדים וחיות טרף על שניים ועל ארבע, עד אלג'יר, משם באונייה לליבורנו, שם, מה שהוא עשה, הוא אומר, אני אבוא לירושלים. מה אני עושה שם? צריך להקים שם ישיבה. הסתובב בכל אזור איטליה. הסתובב, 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 הסתובב. אסף תלמידים, 30 תלמידים הוא עלה איתו, 30 נפש, נפשות. וגם אמר לכל הגבירים, אתם רוצים להיות שותפים בבניין ירושלים? תבואו, תהיו שותפים.
הם אמרו לו, אנחנו איתך. והם התחייבו להחזיק ישיבה בירושלים. מליבורנה הוא נסע באונייה לאלכסנדריה, מאלכסנדריה באונייה ליפו, היה צריך להגיע ליפו, הגיע לאקו, משם באונייה שוב ליפו, משם ברגל לירושלים, הכל בסכנת דרכים, כשתבינו כמה סכנת דרכים, כשהם הגיעו באונייה לאקו, מאקו לירושלים לא היה אפשר ללכת ברגל. למה? כל הדרך הייתה מלאה שודדים. זה לא היה מעשי בכלל. הדרך היחידה הייתה לנסוע לאונייה ליפו, ומיפו ברגל שיום וחצי, וגם, זאת אומרת, הכל סכנות, אומר, אבל הסכנות האלה פחות מהסכנות של הגלות. פחות. אז עזרתי כגבר חלצי, סיכנתי עצמי סכנות גדולות, והוא בדרך לארץ ישראל. שם הוא הולך להקים את ישיבת כנסת ישראל. למה כנסת ישראל? הוא אומר, אני הולך ללמוד בשביל עצמי. אני ויתרתי על הכל, הוא אומר. אני עושה הכל למען כנסת ישראל. כך קרא לישיבה, ישיבת כנסת ישראל. והוא כותב, אני עולה עם 10, 20, 30 נפש, אבל על עצמי אני מדבר. איך הוא אומר? לא, לא, יש לו מכתב שכותב לקהילת קסלי. הוא אומר, אני לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אני עולה בשביל שאתם תבואו אחריי. אני לא קורא רק לעצמי, כי כל יצא מלפני השם, בלב כל בחירי עם המוני אברהם, מספיק די לצער הפרדה. הוא אומר, אנחנו בגלות נפרדים מהקדוש ברוך הוא. וחרף השם בכם, ושכינה צועקת, וחילול השם, ושכינתה בגלותה. למה להשאיר את זה ככה? בוא נקום, נפסיק עם הפרידה. נפסיק עם הפרידה שיש לנו מהקדוש ברוך הוא. די לצער הפרידה. כך הוא כותב. צר לי לאם תבכה, הבת ירושלים ממררת. אומר, אני רואה את ירושלים בוכה, ממררת. למה? בוא נפסיק את זה. בוא נקום, נעלה לירושלים. אני קם ועולה, תבואו אחריי. קומו ונעלה אל הר השם בבנינו ובבנותינו, ונלך להתפלל אל מול הכותל המערבי אשר שם שכינה שורה. שם שכינה שורה זה ביטוי מאוד חשוב, כי מי שמתבונן בכתבים של ה... יש עיר אחריו, יש כמה ספרים שכתב אור החיים הקדוש. חוץ מהפירוש של התורה, יש לו גם ספרים בהלכה, פרי תואר, חפץ השם וכו'. יש גם אגרות שהוא כתב. רואים שכל הזמן הייתה מחשבתו על השכינה. למשל, מישהו בא עמפל ואומר לו, תשמע, אני נוסע לירושלים, תן לי איזה מכתב שיכירו אותי, שיעזרו לי בפרנסתי וזה. אתה מכיר שם מישהו בירושלים? אמר לו, רחיים, תראה, אני לא מכיר שם אנשים, אבל אני מכיר את השכינה הקדושה. אתן לך מכתב לשכינה. אתן לך מכתב לשכינה. נשמע מוזר, נכון? אני זוכר, שמעתי את הסיפור הזה, שמעתי מאבא עליו השלום. אמר, יונתי חמדתי, תעזרי נא לאיש הזה. אומר, לך לכותל המערבי, אשר שם שכינה שורה, תניח שם את הפתק הזה ותעזר, ובאמת אותו אדם נושע. אבל זה דבר מוביל. אדם ככה כותב, יונתי חמדתי, הוא היה כל כולו, רק מחשבתו להקים שכינתה מאפרה. אז כמו שאמרנו, היה שם הסיפור, אנחנו היום, קשה לנו להבין את זה, אבל זה דבר מוביל, שכאשר הוא רצה לעלות לארץ ישראל, הוא רצה לעלות בשנת תפקוף. למה שנת תפקוף? שנת תפקוף זה שנה, שנת תפקוף זה 500, נכון? יש כתוב בזוהר, הוא בעצמו מביא את זה בכמה מקומות, ואומר, יש לנו כלל שאומר, הגאולה, אם רוצה, אתה רוצה להביא מתי הגאולה, תתבונן ותראה שאלף
שנים בעיניך כי יום אתמול כי יעבור. 1,000 שנים זה כמו יום של הקדוש ברוך הוא. ככה הוא חכמנו במדרש. ואם ככה, הוא אומר, היום השישי זה כנגד 1,000 השישי. אם ככה, הוא אומר, 1,000 השביעי זה יום שכולו שבת. זה בעיתה. אבל אנחנו שבת מקבלים קצת קודם, נכון? יש מתחילים קדושת שבת כבר מקודם. יש הרב עליו שלום, היה מקפיד תמיד בירושלים 40 דקות לפני שקיעה. אבל לא רק 40 דקות יש מחצות יום, אתה לא יכול לעשות מלאכה, וכבר מכינים, וכבר מבשלים, וכבר טובלים, ושניים מקבל תרגום, מקבל נפש, רוח, נשאר, הרבה קדושות יש, נכון? אתה ממשיך את קדושות השבת ליום שישי. אז הוא אמר, אם 1,000 שנים זה יום, אז אם ככה 500 שנים ראשונות זה הלילה, ו500 שנים ראשונות זה היום של 1,000 השישי. שנת תפקוף זה שנת 500, זאת אומרת שנת 500 זה תחילת היום השישי. אז הוא כותב ככה, על היום הזה, שנת 500, ומקווים הנו כי הוא קץ גאולתנו, והתקיימו בו כל היהודים הרשומים, ויתחילו ניצוצי גילוי הגאולה בהתחלת 500 הבנים לשלום. איך הוא כותב? באור החיים, במדבר. וכך הוא גם כותב ויקרא, כי הוא אומר של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים, ומשנת, מהשכל, 500 הראשונים זה לילה, 500 השניים זה יום, והוא תכנן לעלות בשנת תפקוף לירושלים. אבל למה הוא התעכב את שנת תפקוף ג' או תפקוף ב' יותר נכון? למה הוא התעכב? כי באותה תקופה, כל האזור היה לו עליכם מלא מגפות. מגפות. מגפה בעיר אחד, השם ירחם. זה מדבק, לא ידעו איך לטפל בזה. אז זה היה. הוא רוצה להגיע לירושלים, היה מגפה. התעכב. גם בינתיים אסף תלמידים בליבורנו, ובשנת תף קוף בית, הוא אומר, תשמע, נסתיימה המגפה בירושלים, ואז הוא נוסע לאלכסנדריה, מאלכסנדריה צריכים להגיע ליפו, אבל הרב חובל אומר, תשמע, לא מתאים ליפו, אני רוצה להגיע לעכו. הוא אומר, מה, שילמתי לך בשביל יפו. לא רוצה, אני רוצה רק עכו. מתווכחים איתו, הוא רב חובל, הוא קובע איפה הספינה נוסעת. אומר, נפנים לך כפול, לא רוצה כפול. נפנים לך עוד, לא, אני מוריד אתכם בעכו. שנת תפקוף ב' נוחת רבי חיים בן עטר בעכו, וכשהוא נוחת שם, אמרו לו, מזל שלא ירדתם ביפו. הוא אומר, לא מזל, הוא אומר עכשיו, התחילה מגפה ראשונה חדשה בירושלים. אומר, הודנו להשם, ראינו שהקדוש ברוך הוא פשוט שומר עלינו בדרך. אז הם שנה שלמה עשו ישיבה בעכו ובפקיעין, שמעו שנגמרה המגפה בירושלים, נסעו מעכו שנת תק"ג, הגיעו בחשוון לירושלים. ואז פתחו שם את הישיבה. קראו לה, בתוכנית קראו לה כנסת ישראל. אבל הוא כשהגיע לירושלים, החליף את שמה. איך הוא קרא לה? היכל האהבה. למה היכל האהבה? אומר, עד עכשיו היינו רחוקים מהשכינה. וחרף השם בכם. כועס עלינו. אם זכינו להגיע לירושלים, זאת אומרת שהשם אוהב אותנו. הנה, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. הנה, מתגלה כמה השם אהב אותנו. אז הוא קרא למקום הזה, היכל האהבה. זה עד היום נמצא בית כנסת שלו בירושלים. מקום קדוש. אנשים, בצדק, מחשיבים אותו למקום קדוש. וכשהם הגיעו לירושלים, מחשבתה מה הייתה? המחשבה שלהם הייתה שהם רוצים ללמוד שם במסירות נפש גדולה. אני אקרא לכם את הלשון שהוא כותב, שזה פשוט לא יאומן, הלשון. אני זוכר שאבא עליו השלום, את מה שאני קורא לכם עכשיו, אמר לי בעל פה, הוא אומר, תראה מה זה בן אדם שמתמיד בלימוד, כמה יכול להספיק. הוא כותב כך, במשך זמן מועט למדנו קרוב ל4 מסכתות של גמרא, ופירשנו כל המסכתות על פי שיטת הרמב״ם, ועשינו חיבור נחמד. הוא אומר, ובעזר השם עוד מעט נדפיס אותו.
ונוסף על כך שקידת הלימוד ותמידות וביראת שמיים, ועוד להם שחכמי המדרש שבח לאל הצליחו, וביניהם יודעים חמש מסכתות של גמרא על פה ובלשון. בעל פה למדו חמש מסכתות, וארבע סדרי משנה, וחלק מהם משתדלים ללמוד את הרמב״ם בעל פה, וילה, וכבר הצליחו בחלק כל אחד משהו, ומהם משתדלים בשולחן ערוך, כל אחד מצליח בחלקו, השם יעזרו לדבר כבוד שמו ברכת טוב. מה הם היו עושים? כל אחד היה לומד ספר אחד של הרמב״ם בעל פה, והיו לומדים מסכתות בעל פה. כשהיו לומדים, היה אומר להם, טוב, עכשיו למדנו, מסכת ברכות, מה אתה אומר? יש איזו קושייה אצלך במסכת? על כל פירוש שהיו לומדים, היו פעלים את מסכת ברכות, ואת מסכת שבת, ואת מסכת עירובין, ואת מסכת ברמב״ם פה, וכל אחד היה צריך להחזיק בראש ספר. וכך היו לומדים בחבורה, בעשרה, כי כל בעשרה השכין את השריה, וכך היו לומדים, למדו בזמן מועט ארבע מסכתות. מבהיל, איזה אספק לימוד היה להם. האמת היא, יש הרבה מה לקרוא על דרך הלימוד שלהם. אני ממש ככה רוצה להספיק במשך הזמן, אבל הוא אומר ככה. היו לומדים כל היום בטלית התפילין, בקדושה וביראת שמיים ובענווה, ואין אדם יוצא מפתח בית המדרש כי אם בעת האוכל, בימים שאינם מתענים, אבל הוא היה רגיל להתענות שלושה ימים לפני פורים וכו', כן? וגם זה עוד יוצאים לא לביתה, אלא לחצר שם לאכול. ובלילה היו לומדים רצף, כל הזמן היו לומדים עשרה. למה? כדי לשמח ציון בבניה. טוב, אני לא אקרא לכם את כל סדר הלימוד שלו, אבל זה סדר לימוד מדהים, מה שהיה לומד את זה, והכל כדי לרומם את השכינה, שזה מקומה האמיתי. אני זוכר שאבא עליו השלום היה מספר את מה שספר לכם עכשיו. הרב עליו השלום, תמיד היה חיבה מיוחדת לאור החיים הקדוש. למה? אפשר להבין. אבל תמיד היה מספר את, המסירות נפש ואת האהבה ואת הוא אומר, לא חשוב רק ללמוד תורה. חשוב ללמוד תורה באהבה. ללמוד תורה בקדושה. ללמוד תורה במקום שיש בו השראת שכינה. ולכן, דמות של אור החיים הקדוש תמיד הייתה מול עיניו. ויש סיפור שהרב היה מספר אותו, והיה מספר אותו בבדיחה, היה סיפור ארוך, אני לא אספר את כל הסיפור הזה בעריכות, אבל היה סיפור שפעם אחת מישהו בא אליו לבקש מהרב עליו השלום, הסכמה לספר שהוא כתב, שלח אותו הרב אבו עליו השלום, שהיה הרב אבו, משפחת אבו של צפת, דיין, צדיק, יסוד עולם היה, שהיה דיין מבית דין עליון, הוא שלח את היהודי הזה לאבא עליו השלום. הרב לקח את הספר, פותח אותו, הוא כתוב שמה, ומה שכתב רבי חיים האתר, אז נעלם ממנו גמרא פלונית. הרב נבהל, ככה לכתוב על אור החיים, נעלם ממנו גמרא פלונית. הרב נבהל, פתח, רואה שיש לו קושייה, אותו חכם, כתב קושייה רצינית. ולפי הפירוש של אור החיים, נראה לכאורה שאת הגמרא הזאת הוא לא הכיר. אמר הרב, לא יכול להיות דבר כזה. טוב, סוגר את הספר, מעיין קצת, פותח, נפתח לו במקום אחר באור החיים, שהאור החיים מביא את הגמרא, ההיא שהוא אמר נעלה ממנו. הוא אומר, הנה, לא נעלה ממנו. הנה הוא כתב אותה. אבל קושיה, קושיה, ישב, חשב, זה, היה לו תשובה. אמר, הנה, כנראה שהפירוש הוא כך. בקיצור, אבל הסכמה לא רצה לכתוב. אותו אדם אומר, מה עם ההסכמה שלי? אמר הרב לרב אבו, מי שכותב על אור החיים נעלה ממנו, אני לא כותב לו הסכמות. לא כותב לו הסכמות. מה, כותב על אור החיים נעלם? אז הוא אומר לו, אבל יש לו קושייה. יש גם תירוץ. זה התירוץ. הוא בא לרב, כועס כולו, למה לא כתבת לי? אמר לו, זו הסיבה. אמר לו, אבל יש קושייה. אמר לו, הרב זה התירוץ. אמר, התירוץ שלך לא תירוץ. אמר, בסדר, לא תירוץ, גם הסכמה שלי לא הסכמה. הוא כעס. אמר, מה אני אעשה? אמרו לו, מי יכול על הרב אליהו? רק הבבא סאלי. הלך לבבא סאלי. הבבא סאלי אומר לו, מה קרה? כך וכך. אמרו, למה הוא לא כתב לך הסכמה? הוא אומר, כי כתבתי ככה על אור החיים. אמרו לו, כך כתבת על אור החיים?
כל כתב על אור החיים. הבבא סאלי היה לו אהבת עולם לאור החיים. לא היה אוכל בשבת לפני שגומר את כל אור החיים על הפרשה. כעס עליו, הוא הולך לקבר. הוא נבהל, הלך לקבר של אור החיים הקדוש, בכה, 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 בכה. כל הלילה, בבוקר, נרדם. חלם איזה חלום. בא בבוקר, אני זוכר את זה, דופק בדלת של הרב, בבוקר מוקדם. קמנו, היינו ילדים, קמנו. מי בא באמצע הלילה? בא, אומר לרב, אני רוצה להשק את הזקן שלך. אומר לו, מה? אור החיים אמר לי שהפירוש שאתה אמרת זה נכון. אמר לו, שטויות והבלים. אמר לו, מה שטויות והבלים? אמר לו, מה אור החיים? אתה ראית את אור החיים? אמר לו, כן, ראיתי אותו עכשיו בחלום. אמר לו, תפסיק עם השטויות שלך, בוא תשתה, תשתה קפה, תירגע, תנוח. אמר לו, מה, אתה לא מאמין שאור החיים נגדלה? לא, שתה את הקפה שלך. אמר לו, תשתה, תשתה קפה, תירגע, אתה עייף, נראה לי, וזה. אמר לו, לא. נסע לבבא סאלי. בבא סאלי אמר לו, תשתה קפה. אמר לו, הרב אליהו, צריך הקפה, למה לא שתית? אמר לו, הוא לא האמין שראיתי את אור החיים הקדוש. אמר לו, הוא לא מרוקאי. אמר לו, אבל באמת ראיתי אותו. אמר לו, אני אגיד לו, והוא יאמין לי. הרב סיפר שכשהיה בא בשנייה של בבא סאלי, בבא סאלי אמר לו, הוא באמת ראה. אמר לו, איך אני אאמין לו? אמר לו, אני אמר לך. אמר לו, אתה אמר לי, אני מאמין לך. אמר לו, טוב, הוא אמר לו, ומה אמר? הוא אמר, אמר לו, אור החיים, שהפירוש, שהרב פירש, זה הפירוש הנכון. הרב היה לו שמחה גדולה מזה. כל יהודי אומר, בסדר, מישהו חולם חלומות, ולך תדע מה הוא חלם. אבל אם בבא סאלי אומר, זה בטח נכון. אז הוא אמר לו, זה היה, הרב היה לו גם כן כבוד, לא רק ללמוד. יראת תלמידי חכמים. יראת שמיים, את השם לוקח עתירה, לרבות תלמידי חכמים. אור החיים. ניצוץ משיח, נעלה ממנו לגמרא. תלמידיו היו יודעים את השס בעל פה, אתה אומר נעלה ממנו לגמרא. איך אתה אומר דבר כזה? שלפעמים לא יודעים מי יש להם עסק. איזה קודש קודשים. ככה רב היה מספר. רב היה מספר גם שכשהוא נכנס ללמוד במירון, אני אקרא לכם את הלשון, וישבנו בזה הבית של הרשב"י ממש, ולמדנו שם בחשק גדול ובאהבה גדולה, ובשמחה ספר הזוהר, עד 4 שעות מן הלילה. ועמדנו לאכול, ותכף חזרנו אחרי האכילה ללימודנו, זה היה בדרך לירושלים, כן? לפי שנתן לרב לכל אחד מהתלמידים שהיה שם ספר אחד של זוהר, והיו שם מחלקי ספר בראשית וכו'. ולמדנו עד 6 שעות ונתמלא הבית ריח טוב, אשר כמוהו לא נהיה. והעריכו כולם אנשים ונשים, גם גביר אחד שהיה שם עמנו, ושמחנו הרבה. איפה בא ריח טוב? אתם מזכירים, מכירים את הגמרא, הגמרא אומרת, בשעה שניתן קדוש ברוך הוא תורה, נתמלא כל העולם כולו בסמים, נכון? אז אם אדם לומד תורה כמו שלמדו בהר סיני, מה ראוי שיהיה לו? כמו שהיה לו לאורחם, הוא אומר, נתמלא הבית ריח טוב אשר כמוהו לא נהיה. מוביל, אה? זה אורחם הקדוש. עכשיו, אני בטוח עכשיו שתלמדו אורחם לקראת השבוע, אתם ככה... נכון? פחד, פחד גדול. יש דבר, כשהם הגיעו אחר כך לירושלים, אז אור החיים כותב דברים מבהילים. הוא כותב שמה, שהם היו, אומר, הם הגיעו שמה בירושלים, הם פתחו את הישיבה בחשוון, אבל למעשה הם הגיעו כבר בחודש תשרה. והם בכל נדרה, שזה היה כבר ממש תחילת ישיבותו בירושלים, אומר, קנו לו אלה שהיו בירושלים את הספר התורה של כל נדרה. נקרא לכם את הלשון, שחבל להפסיד את הלשון הזהב שלו. תכף, כשהלכתי לבית הכנסת, ראיתי אהרה גדולה בשעת כל נדרה. וקנה לי גביר אחד מהמערב, הוצאת ספר התורה לכל נדרה,
ובשעה שפתחתי ההיכל, היה בעיניי כפתיחת שערי גן עדן. וכל כך הערה שהייתה בבית הכנסת, וכל העם מתחננים, וכל אחד בוכה בחייה גדולה לפני השם, לבנות בית מקדש. אפילו הפלאחים יאמרו דבריי, היו שם אנשים פלאחים, מה זה פלאחים? עובדי אדמה. שלא ראיתי מימיי הערה כאותה שעה. גם הפלאחים בכו על מה? שהשם יבנה בית מקדש. זה מספר, זה ממש מביא לי לשמוע את הדבר הגדול. ובאמת זה דבר גדול להבין את זה, שהוא, כל מה שהוא היה עושה, הוא אומר, לא בשביל עצמי, לא באתי. הוא אומר, אדם בא, כל נדרה, הוא אומר, ריבונו של עולם, תפתח לי שערי פרנסה, ריבונו של עולם, תפתח לי שערי בריאות, תשלח לי זה, כל אחד, כל הבקשה שלו. הוא אומר, אפילו הפלאחים, על מה הם בוכים? בשעה כזאת של הערה גדולה, שיבנה בית מקדש. כי באמת כל מגמתו, הוא כותב שמה, כל מגמתי הייתה רק על השם. הוא אומר, יש שם איזה ביטוי, אני אקרא לכם אותו, דבר מביא. מישהו כותב לו שם איזה מכתב, שויה בירושלים, אז הוא כותב, הרוצה לילך בירושלים, זה כשהוא כתב שהוא כבר היה בירושלים. אז הוא כותב שמה, כמה, שאלו אותו, כמה כסף צריך אדם שיתפרנס בירושלים? אז הוא כותב, עליין ההוצאות העיר שאמרת, אם הספיקו 24 ציקני לשני בני אדם. אמר, זה מספיק, אם אתה לא מפונק. וכל מי שבא לירושלים, הוא לא מפונק. ורוצה ללך לירושלים, אינו חושב עוד בתענוגי העולם הזה. אתה בא, בשביל מי שבא, בשביל מה הוא בא לירושלים? בשביל תענוגי העולם הזה? וכך הוא כותב, אבל יש שם גם מאמר, דבר מבהיל, הוא, אור החיים היה מאוד, מצד אחד, מלא מסירות נפש, תכף נלמד קצת על המסירות נפש שלו, אבל מצד שני הוא היה מאוד תקיף. תקיף. הוא כותב שם, מישהו אמר לו, מישהו כתב, על עניין ששמעו אוזנם, כי בירושלים יש חולי בר מינן, מי שאומר כן, הוא רשע גמור. מביא, אה? אתה לא מצפה לשמוע משפט כזה מאור החיים הקדוש. הוא רשע גמור. אנחנו כותב. מי שמדבר על ארץ ישראל, איזה מילים מבילות, כך הוא כותב. לא היו דברים מעולם. הוא אומר, הכל הזה יצא לפני 3 חודשים. אומרים, ארץ אוכלת יושביה. מי שאומר דבר כזה, זה חוזר על שם ירחם על החטא שלהם. שאומר ארץ יוחד יושבי. מי אסור דבר כזה לומר? אתה מונע מאנשים את ארץ ישראל? אתה מונע מאנשים את להקים שכינתה מאפרה? אתה מונע מעם ישראל את אהבת השם אליהם? איך אתה אומר דבר כזה? הוא אומר, חקרתי. מאיפה זה? הוא אומר, היה איזה זקן אחד, ואיזה מקום מסוים, שהבנות שרצו להיות לארץ ישראל, הוא לא רצה להיפרד מהם, אמר להם, אל תלכו לארץ ישראל, יש שם חולי בר מינן. והם לא הלכו ויצא מזה שם, הוא, בשביל שהבנות שלו יהיו איתו, הוציא שם על ירושלים. אמר, השם ירחם. אמר, בדקתי, לא היו דברים מעולם. זה מכתב שהוא כותב מירושלים אל ארצות הגולה, כדי לשכנע אותם, קומו ועלו ציון, בבנינו ובבנותינו. דברים מבינים שכותב אור החיים הקדוש. אבל באמת, כל מה שהוא עשה, היה עושה בשביל יש סיפור שהרב עליו אפלום היה מספר אותו. שמעתי אותו מהרב, אני חושב שמעתי אותו מהרב, אני לא זוכר, נגיד 10 פעמים. אני לא זוכר, אבל בערך, הרבה פעמים. לא ספרתי. הרב מספר שאור החיים, את הסיפור הזה מביא 4 פעמים. טוב, מה הסיפור? הסיפור היה על דיין אחד, שפעם אחת, אחד מנכבדי הקהל, תקיף, בא לבית הדין, והדיין אומר לו, אתה חייב. אלא מי אתה, מה אתה, אתם הרבנים כולכם כל היום, זה, סוטים ופה ושם. יש לה, התקיף אותו. הרב, מחל לו.
אומר, השיר הזה הלך, באו לבו, איך אמרת ככה לרב, איך ביזית אותו, ואיך תבקש ממנו סליחה. הביאו אותו לרב, אמרו לו, הרב, אין לך מה לבקש סליחה, אני מחלתי לך ברגע שהכעסת אותי. באותו רגע, מחלתי לך. כך את הסיפור הזה מספר אור החיים הקדוש. והרב עליו השלום סיפר, בשם אחידה, שאור החיים סיפר את הסיפור הזה לזה מישהו, זה היה על עצמו. הוא עצמו היה הסיפור. ושאלו אותו, למה עשית ככה? אז הוא אומר, כתוב בזוהר ככה. יש זוהר, בספר ויקרא, כתוב, שכל פעם שיהודי יש עליו קפידה, זה מכביד על גדפי דשכינתא, על כנפי השכינה. שהיא לא יכולה להתרומם, לעלות. השכינה לא יכולה לעלות. אז הוא אומר אותו דיין, אם אני אקפיד על פלוני, כן? בסוף יהיה כובד על כנפי השכינה. מה, אני אגרום צער לשכינה? במקום אכלתי. במקום אכלתי. גמרנו, מחקתי, אין לי שום פדע בלב לבן אדם. הרב היה מספר את זה הרבה פעמים, ואני אומר לכם, שגם הרב היה ככה. אני זוכר כמה פעמים ראיתי שאנשים פגעו בו. לפעמים בארבע עיניים, לפעמים בארבע מאות עיניים. הסתכלתי לראות איך הוא מגיב. כלום. שום דבר. כלום. לא כועס. לא מתרגז, לא לחוץ, לא דרוך, לא כלום, מה? זה תמיד היה מספר את... הוא היה אומר, הוא היה מספר את הסיפור על, על האור החיים, שהאור החיים היה מספר את הסיפור הזה לאיזה חסיד אחד, צדיק אחד, וכל אחד מספר את זה על מישהו אחר, אבל בסוף, מה שמספר על אחר, איך אומרים, איש לפי מהללו. אם אתה רואה מה איש מהלל, אתה מבין מה הוא. אחד מעלל שחקן כדורגל, תגיד, זה הראש שלו. אחד מעלל את העשירים, זה בסדר. העשירים הם אלה שנשמת אפו. ומי שמעלל את הצדיקים, אלה שיודעים להתגבר על יצרם, והתגבר על כעסם, אז הוא אומר, דע לך שזה ככה בן אדם עצמו. זה דבר מוביל. הזכרנו מקודם, מה שכותב האריז"ל בספר הליקוטים, שבכל דור יש נשמת משיח. ניצוץ של נשמת משיח. כל אחד זוכה, אחד זוכה מנפש, אחד מרוח, אחד מנשמה, כל אחד מדרגה שלו. ואותו נשמת משיח שמופיעה בכל דור ודור, במה הוא עוסק? עוסק בלגאול את ישראל, ולהחזיר אותם בתשובה. למה? כי נשמת משיח מאיפה היא? נשמת משה. מה עשה משה רבנו? משה רבנו גם הוציא את ישראל ממצרים, וגם הוציא את ישראל ממתת שערי תומה, גם את התורה נתן להם, גם נתן להם לכל אורך הדרך חיזוקים וכוח ועוצמה, וכשהם רוצים לחזור חזרה, הוא מחזיר אותם בדרך לארץ ישראל, הוא מחזק אותם, גם פיזית מוציא אותם מגלות לגאולה, וגם רוחנית מוציא אותם מטומאת מצרים לקדושת ארץ ישראל. אז הוא אומר, כל אדם שהוא ניצוץ משיח, הוא ניצוץ משה. הוא עושה את אותה פעולה. את שני הדברים האלה, גם עסוק בגאולתם של ישראל, וגם עסוק בלהחזיר אותם בתשובה. אז כך כותב אור החיים על עצמו. הוא היה, לו מסירות נפש להפיץ תורה בעם ישראל. הוא לא קורא לזה להפיץ תורה, פיזור התורה. הוא אומר ככה, בכל יום שתי דרשות, ערב ובוקר, לכל בני העיר, וכי יאריכו הימים, זאת אומרת, ימים יותר ארוכים, שלוש דרשות בכל יום. כותב רבי אברהם אבן סוסן, שהיה בטבריה, ושמע אותו, אומר, ערב הבוקר מילא לב ההמון רגש קודש ויסל בליבם נתיבות חיים ותוכחה מגולה ובמתק לשונו הפיק נוגה ואור מלב השומעים. אנשים השומעים אותו היו מאירים פנים,
היה מוציא להם מהלב אור, נוגה ואור. ודבר איש אלוקים היה יקר ביניהם מאוד, ויאמרו, אך חזון האלוקים. היו שומעים אותו, כאילו שומעים את הקדוש ברוך הוא. ממש. הדברים שלו היו שמחים כנתינתם מסיני. ומה היה עסקו? ללכת להפיץ תורה. הוא קורא לזה, מעמסת פיזור התורה. העול שיש לי ללכת, כמו אברהם אבינו, לקרוא בשם השם בכל מקום. הוא כותב בהקדמה לאור החיים, כי מלאכת שמיים על שכמי שמתי מימי חורפי, ללמוד תורה, לחפץ ללמוד, וגם לחזר אחרי היכול להבין. הוא היה אנשים שיש להם כישרון מיוחד, היה משכנע אותם, בואו תלמדו תורה, בואו. כן? מלבד זה, הוא גם היה עוסק בחסד, נוסף על צורכי הציבור, הוא מסע לצרכים. לא לחלק בלבד, אלא לגבות, לספות ולחלק, ולעצר במצומצמות, ללמד האנשים, תצמצם, אל תפזר. כן? וזה צריכים ראיה לזון נפש אביונים צדיקים וטובים. תחשוב, אתה צריך להקיד את הבן אדם, מה הוא, איך הוא, איך להדריך אותו, לא רק איך לתת לו, איך לגבות, איך לחלק, למי לתת, איך לתת, איך לעזור לו לקום ממקומו. זה היה עוסק אור החיים הקדוש. כך הוא כותב בפירושו לתורה, עוד ירמוז, כן? לצוות את אנשי החיל להשתדל לקרב לבבות עם בני ישראל לעבדת השם, ולזה ייקרא קורבן להשם, כי על ידי חטא האדם ייפרד הדבקות של עם ישראל מביאים שבשמיים. כי הפסוק אומר, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חו לחיים כולכם היום, ומי שחוטא נבדל מהשם יתברך, הוא מרוחק מהשכינה, והאדון ברוך הוא יקפיד על זה, ויתווה לקרב אותם, ולכן יש חובה לצדיקים לקרב את עם ישראל לאבים שבשמיים, שלא יהיה מאמס על השכינה. הוא גם כותב, ויקרא בפרק אפי, אומר, הצדיקים שלא מעוררים את עם ישראל לעלות לארץ ישראל, מהם יתבע השם אלבון הבית העלוב. ויש לכם כוח לעורר את עם ישראל לארץ, למה אתם לא מעוררים אותם? תעוררו אותם! תעוררו אותם עוד לארץ ישראל, תערו אותם, תשקיעו, תעשו מאמץ. אתם יש לכם כוח, כותב, מהם יתבע השם אלבון הבית העלוב. מהם יתבע השם, יש לכם כוח, תעשו. כך היה מדרגתו. יש סיפור אחד, סיפר אותו הרב משש. אני אקרא לכם את הסיפור הזה, סיפור מעניין להבין איזה מדרגה הייתה לו. זה עדיין, הסיפור היה כשהוא היה עדיין בחוץ לארץ. הוא שמע את הסיפור הזה מפי הרב רפאל אלקאווה. הוא אומר, פעם אחת היה אדם שקראו לו יהושע שפורטש. אחד זה כנראה לפי השם, הם מגורשי ספרד. היה עשיר, הוא אומר, היה לו בעל הרב והתאונן. הוא אומר, מה התאונן? הוא אומר, לא מכבר, הוא רכש במרוקו, פרדס מישמעאלי, ושילם עליו תבין ותקילין. כי היו באותו פרדס שתי מעיינות מים זקים מתוקים. והוא חשב, היהודי, שיקנה את זה מהישמעאלי, יש שם מעיינות, ירחיב את הפרדס, ישקיע בו קצת, יתפרנס בשפע. אומר, לא עברו חודשיים, שני המעיינות יבשו ואין בהם לחלוחית. וביקש האיש הזה, העשיר, את ברכת רבנו, כי תשוב עליו הנביאה למעיינות. תוך כדי שהוא יושב שם, העשיר, מרגיש בעל הבית, נכון? היה שם קנקן של מים, מזג מים, שתה, בלי לברך. אמר לו אור החיים, אכן נודע הדבר. כי מחמת שאינך מברך על שתיית המים, לא לפניה ולא לאחריה, אינך ראוי לברכת המעיינות. כל היום בידי הישמעאלי, לא דרשו ממנו את אלבונם. אבל כשבאו לידך המעיינות האלה, ואתה שותה מהמים ולא מברך, מה זה? והלא מקרא מלא דיבר הכתוב, ושאבתם מים בססון ממעייני ישוע, בססון, ראשי תיבות, ברכות שתיים, שהכל הוא בורא נפשות. ככה הוא כותב. אז התקיים בך ממעייני ישוע. אותו עשיר שמע את הדברים מפי
או החיים הקדוש, אמר אם ככה, אני מקבל על עצמי לברך, בירך, וחזרו המעיינות לנבוע. אומר, זה דרך, קדושתו של האור החיים הקדוש, ידע לכוון למקום הנכון. אבל, זה דרך שבה הוא היה רבים משיב מאבון. יש עוד הרבה סיפורים, אנחנו לא נקרא את כל הסיפורים, כי הזמן מתקצר והולך, אבל, הרב עליו הפרם תמיד היה מספר, אם אתה רוצה להבין מי זה היה אור החיים הקדוש, לך נראה מי היו תלמידיו. מי היו תלמידיו של אור החיים הקדוש? אחד מהם, כולם מכירים. זה החידה. החידה פחד לבוא לירושלים. גר בחברון. למה? כי מרוב קדושת ירושלים, כל כך רבות היו הקליפות שמנסות לעצור את בניינה של ירושלים. לגודל קדושתה. גם האריז"ל פחד לבוא מירושלים. זה לא יאומן. אי אפשר ירושלים. לרוב קדושתה, כל הקדוש מחברו, חרב מחברו. מי שרוצה להבין, תראה את הר הבית. נו, בוא תנסה להזיז אבן בהר הבית. ארדואן יצעק. מה אתה צועק מטורקיה? מה אתה צועק? כולם, שכונה בירושלים, אובמה יצעק. למה? מרוב קדושה. וזה היום, שכבר כוח הטומאה, כבר לא נשאר ממנו כלום. פג והולך, איך כותב גאון עוזנו ותפארתנו, בעל הבן איש חי, לא נשאר מהקליפות אחד מאלף ממה שהיה פעם. אחד מאלף ממה שהיה פעם לא נשאר מהם. נשאר קצת, אבל כבר פג תוקפם. מי שרוצה להבין מה זה פג תוקפם של הקליפות, רק לספר לכם, השבוע רק בעיניים, זה פלא גדול, היה השבוע שני סיפורים. סיפור אחד היה בניס בצרפת, שהמשוגע הזה לקח מסעית להרוג אנשים, נשים וטף, קו יכול בשם אלוקים. עבר על לא תרצח ולא תישא שם השם אלוקיך לשם. אבל, הקדוש ברוך הוא, היה שם סיפור, פלא גדול, סיפר שם שליח חב"ד, היו שם 200 בנות יהודיות. במסלול שלו. דקה לפני שהמטורף הזה דרס עם המסעית שלו, אומרת אחת הבאות, בוא נעבור הצד שני. אמרו לה, למה לא? בסדר. כולה עבור הצד שני, דקה. והוא בא עם המסעית במהירות, נוסע ודורס, כולם בורחים, מי יכול לברוח עם המסעית? יותר מהר מבן אדם, הרג מה שהרג ופצע מה שפצע, ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא חמל עלינו. זה סיפור אחד. וסיפור שני, מה שהיה ברכבת, הקלה, שבא איזה עוד מוסלמי, אסור לומר מוסלמי, עוד צעיר אחד בא. אסור, מה לעשות? אין אסור, מותר. טוב, עוד מוסלמי. בא עם תיק מלא צעצועים. מלא צינורות, מטעני חבלה. השם ירחם. וממש הקדוש ברוך הוא, לולא השם שהידענו ומרנה ישראל. ניסי ניסים. צריך להודות להשם ממש בפה מלא. אבל זה הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים מרוב אהבתו. אדם לפעמים לא יודע כמה השם אוהב אותו. לא יודע כמה השם אוהב אותו. אדם מתבונן, רואה איזה אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. באמת צריך להגיד תודה לדבר הזה, ואנחנו בעזר השם יתברך בסוף השיעור נקדיש בשם כולנו, תודה להגיד הקדוש ברוך הוא. אבל בתקופה ההיא, אומר החידה פחד לבוא לירושלים, אבל לעוצם קדושת אור החיים הקדוש, הוא בא. אמר, אם הוא נמצא, אני יכול להיות. וככה באו כל הצדיקים האלה, אני אקרא לכם רק את השמות של מי שהיה שם, תבינו מי זה אור החיים. אם החידה זה תלמיד שלו, אז מי זה אור החיים? היה שם רבי דוד חיים חסן, רבי חיים יהודה אמזלג,
שהיה אחר כך אב בית דין, רבי חיים דוד עמר, רבי צבי הלוי, בקיצור יש שם רשימה שלמה של שמות, שכולם היו גדולים, חלק מהם היו בסוף ראשונים לציון. אלה היו תלמידיו של אור החיים הקדוש. באיזה מסירות נפש שלמדו. יש כתוב באיזה מקום באור החיים, אני אקרא לכם את לשונו, שוב להבין איך הם היו לומדים. הוא כותב, חכמינו בגמרא אמרו, ההר הטוב הזה והלבנון, אין טוב אלא תורה. אומר, שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. זה צריך לכתוב אותו על כל קירות הבית. לשנות אותו כל יום מחדש. אקרא לכם אותו עוד פעם. שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולחשוב ביניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות של העולם. מי שכותב, יודע מה הוא כותב. כך היה אהבת התורה של אור החיים הקדוש. וכל מה שסיפרנו עכשיו זה ממש מעט מזער כדי להבין עם מי היה לנו עסק, מי היה הבן אדם. מי היה הבן אדם שזכה להיות אותו ניצוץ משיח. מה עשה הבעל שם טוב? הבעל שם טוב כתוב שהוא ניסה להגיע לארץ ישראל, להיפגש איתו. ניסה, ובדרך שהוא מגיע לארץ ישראל, הוא מאבד את כל המדרגות שלו, הבעל שם טוב. מאבד כל המדרגות שלו. הוא אומר, אף על פי כן, אני מוכן לבוא לארץ ישראל כמו פלח, כמו אחד האדם. תגיד, זה לא, אני אאבד את המדרגות שלי, בסדר, מה איבדתי? בעל שם טוב. מאות אלפים ניזונים מתורתו. מוכן לאבד את הכל. למה אתה מוכן לאבד את הכל? אומר, כי בסופו של דבר, התורה שתצמח בארץ ישראל, היא תורה לאלה ולאלה. אני מוכן לוותר על הכל, כי בסוף יהיה כפול פי מאה. אז אני מוכן לוותר. מה, התורה שלי חשובה? מה שחשוב זה להקים שכינתא מאפרה. ממש צדיקים שיודעים שהם כלום. והכל זה למען שמו באהבה. אז הוא לא זכה. לא הצליח. לא הצליח להגיע לארץ ישראל. כל ספינה שהיה עליה הייתה נשברת. אז מה הוא אמר? אמר לתלמידיו, אתם תלכו, תדבקו בתורתו. כי מי שלומד תורה כתוב שהוא רואה כאילו בעל השמועה עומד כנגדו. אז הם היו לו יושבים ועוסקים בתורה עד היום. הרב עליו השלום היה מספר שכשהם היו ילדים בירושלים, הוא אומר, חשבנו שאור החיים זה אשכנזי. הוא אומר, למה? היינו רואים תמיד בציון של אור החיים, תראו לי כל החסידים נמצאים שם. לא הבנו איך בן אתר יוצא ככה. עד שהבנו שבאמת הם זכו ממש לחבר. תראו לכם, בדורנו, ברוך השם, זה דבר פשוט וקל. אבל בדורות ההם, לפני 270 שנה, זה היה בר מינן כמו שני עמים. כמו שני עמים. זה חלק מהגלות, השעה נוראה, שזה מפה, וזה מפה, וזה אוכל זה, וזה אוכל קוגל, וזה אוכל בורקס. אז הם אומרים, מה, אני יכול להתחתן עם מי שאוכל קוגל? אי אפשר. אני יכול להתחתן עם מי שאוכל בורקס? אי אפשר. מה זה אי אפשר? מה, אנחנו קוגל ובורקס? אנחנו שני עמים? אנחנו עם אחד. ומי כעמך ישראל, גוי אחד, בארץ. אז הם הבינו בגודל מחשבתם כמה חשוב לקרב, כמה חשוב לשבור את המחיצות של השקר האלה, כמה צריך לפרק אותם, ובאמת להביא גאולה לעולם. זהו מוריי ורבותיי, אנחנו מה שעשינו בשעה האחרונה, ניסינו קצת להידבק בתורתו של אור החיים הקדוש. אנחנו, כמו שאמרנו מקודם, נקדיש שתי דקות להגיד תודה.
תודה להשם על הניסים הגדולים שהיו לו השבוע, גם פה בירושלים, וגם לאחינו היהודים שעדיין לצערנו בגלות בצרפת, מוזמנים כולם לבוא לארץ ישראל. לא נורא, הדירות יקרות, כדאי לכם להשקיע, הן יהיו עוד יותר יקרות. למה? יבואו עוד יהודים, ברוך השם, ויבנו עוד, בסדר, כדאי לכם להשקיע. בצרפת המחירים הולכים לרדת. אנשים יברחו משם. אז בואו, ברוך השם, אנחנו נעשה כעת איזו תפילה קצרה של תודעה. סידור. כן, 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 לא, זה סגור. אז תהילים אי אפשר לומר עכשיו, אנחנו נתחיל רק לומר את התחילה שנשמת כל חי. מפה הפייטן. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו ורוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל. בלעדי חן לנו מלך גואל ומושיע, פודה ומציל ועונה ומרחה בכל יצרה וצוקה, אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוהי הכל בריאות, אדון כל תולדות, המהולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ורחמים, ואדוני אלוהי אמת, לא ינום ולא ישן, המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, מחיה מתים ורופא חולים, פוקח עיוורים וזוקף כפופים, המסיח אילמים והמפנח נעלמים. ולך לבדך אנחנו מודים, ואילו פילים על השירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלה, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מהירות כשמש וכירח, וידינו פירוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים עוד לך אדוני אלינו, ולברך את שמך מלכנו, על אחת מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות, ניסים ונפלאות, שעשית עמנו ועם אבותינו. מלפנים, ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו, מבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו, בשבה קלקלתנו, מחרב הצלתנו, מדבר מילצתנו, מחולאים רעים ורבים דליתנו. עד אין עזרונו רחמך, ולא עזבונו חסדך, על כן איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו, הננו. וברכו וישבחו ויפארו וישוררו את שמך מלכנו תמיד. כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבח, וכל עין לך תצפה וכל ברך לך תכרע, וכל קומה לפניך תשתחווה, והלהבות יראוך, והקרב והקלטת זומן לשמך, כדבר שנאמר, כל עצמותי תאמר לה, אדוני מי כמוך, מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו, שבת אני מתתי שמע, צעקת הדל תקשיב ותושיע, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נבא תהילה, בפי ישרים תתרומם, ובשפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתעלל, במקלות אוהבות עמך בית ישראל, שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ונצח,
על כל דברי ישירות ודשבחות, דוד בן ישי, עבדך, משיחך, ובכן השתבח שמך לעד מלכנו, אל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך נהיה אדוני אלינו ולאהבתנו לעבד, שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח, גדולה, גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות ודלת לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם. אתה אל, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימשיך ויעשה לעם ישראל ניסים ונפלאות, ויגלנו מיד כל הקמים האלה נראה, יפה רצתם, יקלקל מחשבתם, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תישברנה, ולא תעשן ידיהם תשויה, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.